ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד, ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. כל עוד יש ארגונים של חברה אזרחית שחותרים לשלום, לסיום של הסכסוך, לסיום מכובד, שיהיה חופש וכבוד ועצמאות לכולם, אז הפתרונות האלה צריך לקדם אותם. אם אני יכולה לאזרח מאבק ולא לחמש אותו, אני רואה בזה חובה. ארגונים רבים מנסים לקדם שלום ופתרון לסכסוך בדרכים שונות. הפגנות, כנסים, מעגלי דיון, פעולות ישירות, ואפילו אקטיביזם מקלדת. בשורה התחתונה, שלום עדיין אין. האסטרטגיות מתחלקות לדיאלוג ולהתנגדות משותפת. בכתבה זו נעסוק בפרספקטיבות השונות לגבי דיאלוג בתוך מחנה השלום הישראלי ובתפקידם של התורמים הבינלאומיים. ספיר אנדלמן, יושב ראש מחשבות של שלום, הפועל באסטרטגיה של דיאלוג, יוזם מעגלי דיון בין ישראלים לפלסטינים לסיום הסכסוך. לעומתו, עדה בילו פעילה בתאיוש, קבוצה פועלת על ידי מאבק משותף של פלסטינים וישראלים בהתנגדות לכיבוש. אז מהי האסטרטגיה הנכונה? אני אוהב לדבר על שלום. שלום צריך לעשות, צריך לבנות וצריך לשמור. אתה לוקח ישראלים ופלסטינים, אנשים רגילים, שאומרים, ההנהגות שלנו יש להם קשיים, אנחנו רוצים לנהל מסע ומתן כדי ללחוץ אותם. אני חושב שחלק מהסיפור של לנסות להגיע להסדר זה חייבים לערב את העמים. בלי עמים זה לא ילך. יש הנחיות מאוד ברורות של יועמ"ש איו"ש, מתי מותר לסגור שטח. מה שנותן את המוטיבציה בתאיוש זה שלדעתי יש לנו השפעה בשטח. יש עבודה, הולכים לשטח. יוצרים גם מעבר לפעילות הפוליטית, יוצרים איזשהו תשתית של חברה אזרחית. חוקרים באוניברסיטת קובנטרי באנגליה בחנו 40 ארגונים בישראל ובפלסטין הפועלים בשתי אסטרטגיות. דיאלוג אל מול מאבק משותף. המחקר בעצם בא לבדוק אפקטיביות של המפגשים בין פלסטינים וישראלים. האם הדיאלוג משמר את המצב או האם הדיאלוג משנה אותו? כלומר, עד כמה מפגשי דיאלוג אכן מקדמים אפשרות לפתרון הסכסוך או לקץ הכיבוש. הדיאלוג מבחינת ספיר מכין את הקרקע הציבורית ליום שהמנהיגים יחתמו על הסכם שלום. הוא נועד לשם שינוי עמדות בציבור. לא התחבקו פה חומוס וחיבוקים, דיברו על מחסומים. אמרו הישראלים, לא מוכנים לפרק מחסומים, אמרו הפלסטינים, אנחנו לא יכולים לחיות. אני באופן אישי הגעתי לכאן כשאני די בטוחה בפתרון של שתי מדינות, אבל פתאום חשבתי על זה שהמפגש הזה בין האנשים הוא כל כך חשוב. אולי אם נכריח את עצמנו לחיות ביחד, אולי משווי זכויות מדינה אחת, אולי בגלל שנחיה ביחד נהיה חייבים ללמוד איך לעשות את זה טוב. אני לא יודעת אם זה הפתרון, אבל זה פתח לי משהו שלא חשבתי עליו. עבור עדה, הדיאלוג שבעשייה משותפת הוא זה שיביא לשינוי במצב. אם 5,000 איש היום היו קמים והיו באים לפעילות, לא להפגנות, אלא פעילות יותר יומיומית, זה היה משתנה. אני לא חושבת שרוב האנשים פה רוצים להמשיך לראות את הסביבה מדממת. של תאיוש באים איתנו, מנסים איתנו להיכנס לבוא לעבוד, לאדמה, כרגיל. פעמים גם נעצרים איתנו. וזה המצב. המחקר מראה כי השינוי קורה בשלוש רמות. ברמה האישית, ברמה הקהילתית וברמה הפוליטית. הטרנספורמציה הפוליטית-חברתית היא צריכה להיות הדבר המרכזי בפעילות הזאת. אם זה לא מוביל טרנספורמציה פוליטית חברתית, יש בעיה. אז שינוי קורה ברמה האישית, גם אצל נטע שהשתתפה בקונגרס העממי וגם אצל סעיד שפעילי תאיוש עוזרים לו. אבל האם ישנה טרנספורמציה פוליטית? האם ניתן לשנות את יחסי הכוח כאשר כל פעילות מצריכה שיתוף פעולה בגיוס כספים מקרנות בינלאומיות? מה תפקידן של הקרנות הללו בשינוי או שימור מערכות היחסים בין הכובש לנכבש? ראינו שכדי לקבל תמיכה כספית צריך שיתוף פעולה ישראלי ופלסטיני. ולהפתעתנו ראינו שרוב הארגונים הישראלים הם ארגונים מוכרים, מכובדים בחברה הישראלית, מבחינת ההשפעה שלהם, והארגונים הפלסטיניים היו יותר חלשים. והמסקנה שלנו הייתה שהשיתוף הפעולה הזה היה כאילו עלי תאינה.
אז אנחנו במצב שבדיוק סוג של כיבוש חדש. במובן שאני שולט בתוכן, אני שולט בשיח, אני שולט בכתיבה, יש לי גם אפשרות, יש נגישות ל-EU ולמשרדים, וזה שימר את המצב שאנחנו רואים ונפגשים בו בגדה בתוך ישראל בין כובש לנכבש. הרבה מאוד קרנות מהקרנות הגדולות דורשות שפרויקט ייגמר בעשייה משותפת. שהמפגש לא יהיה מפגש לשם מפגש או דיאלוג לשם דיאלוג, בעיקר כדי שהישראלים לא ישתתפו במפגש כדי להסתכל בראי בבוקר ולהגיד וואלה, אני אחלה של בן אדם, אחלה של בת אדם, אני נפגשת עם פלסטיניות. קיום מפגשי דיאלוג תוך התעלמות מאי הסימטריה שביחסי הכוח בין הצדדים מהווה נורמליזציה של הכיבוש. מתוך המחקר של אוניברסיטת קובנטרי עולה כי חלק מן הארגונים הפלסטינים, למרות שעקרונית אינם מתנגדים לדיאלוג, טוענים שהוא אינו אפקטיבי ורק לחץ בינלאומי על ישראל יוכל ליצור מצב מאוזן יותר בין הכוחות. אך גם מאבק משותף אינו פשוט ולכן מאתגר את הצדדים. קורה גם שאנשים לא רוצים לקרוא לנו לעזור להם. אין לי מה לומר, מבחינה מסוימת תראי, יש בזה המון היגיון, כי כאילו אני הבעיה ואני הפתרון, אז יש מי שאומר, אני לא רוצה את הבעיה, אני לא רוצה את הפתרון שלך, אני רוצה לנהל את חיי לבד. ואני מבינה אותם, וגם זה מאוד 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 קשה לייצר שוויון אמיתי, תמיד אנחנו מול החייל יותר משפיעים, אנחנו מול המשטרה יותר משפיעים, אותנו משחררים יותר מהר, ממעצר, יש לנו יותר גב, אין ספק, הם צודקים ברמה מסוימת. מסקנות המחקר מעלות אם כך מספר ביקורות כלפי פעילויות דיאלוג. הן עוקפות את צורכי האוכלוסייה המדוכאת ומשרתות רק את השחקנים החזקים ממילא. הן לא תורמות לאיזון אי-אסימטריה ביחסי הכוח בין הצדדים, אין להן יכולת השפעה מעבר לרמה האישית, והן תורמות לנורמליזציה של הכיבוש המתמשך. כל פעילות פלסטינית-ישראלית חשוב שהיא תכיר במקורות של הקונפליקט, ולא רק להתעסק בסימפטומס. חשוב שהצד הפלסטיני יהיה לו יותר שליטה בתכנון, בחשיבה, בעשייה של הפרויקטים האלה, ולא רק שותף על איז נייר, לא רק הם שותפים כדי לקבל את התמיכה הכספית. כי אם זה המוטיב של השיתוף הפעולה, לדעתי זה לא יביא לא לשינוי, לא חברתי, לא פוליטי, לא אפילו ברמה האישית בין אנשים. מסקנות המחקר צריכות עוד לחלחל לתודעת מחנה השלום הישראלי. לא רק שצריך להכיר בשורשי הסכסוך העמוקים ובאי הסימטריה ביחסי הכוח, אלא להפנים, גם אם זה לא נעים, שלמרות הכוונות הטובות לקדם פיוס ושלום, אנחנו לא פעם משמרים מערכת יחסים של כובש ונכבש. הגענו לכאן היום דווקא לירושלים כדי להגיד הגיע הזמן לשלום. בימין מספרים לנו על איחוד ירושלים, אבל אנחנו יודעים שזה שקר. זה לא איחוד, זה כיבוש. מבחינתנו הנורמלי הוא לא נורמלי. 50 שנה שישראל שולטת על 2.8 מיליון פלסטינים בשטחים, זה לא נורמלי וזה כבר לא מצב זמני. צריך למצוא פתרון קבע, ברור, מסודר, כדי שאנחנו נוכל לחיות ערבים ויהודים כשכנים בדו-קיום. לא רוצים בעיות ולא רוצים מישהו למות, לא מיהודים ולא מערבים. לא ביהודים ולא ערבים. אנחנו רוצים שלום, רק רוצים שלום. הגיע הזמן אחרי 50 שנה לסיים את הכיבוש, לא? במיוחד אנחנו שאיבדנו את הילדים שלנו. בסכסוך האינסופי הזה, אנחנו באים להרים את הקול שלנו. די, נמאס כבר. די להרג, די לשחול, השלום שווה הכל! די להרג, די לשחול, השלום שווה הכל! יש פה ממשלה שמשרתת לא את האינטרסים שלנו, לא ישראלים ולא פלסטינים, משרתת את האינטרסים של הטייקונים ושל מדיניות ההתנחלויות ומדיניות הכיבוש, ממשלת ימין קיצוני, ואנחנו צריכים להיאבק ביחד כנגדה. אני חושב שדווקא ברגע הזה צריך להעביר לציבור בארץ הזאת
גם לישראלים וגם לפלסטינים, שאנחנו חייבים בעצמנו לייצר מחדש את התקווה. הדרך לייצר את התקווה היא במאבק. צריך לצאת לרחוב, להפגין, לדרוש שלום, להסביר שאנחנו לא מוכנים להמשיך לחיות במציאות של כיבוש, של מעגל דמים, של אסון לשני העמים שלנו. חלס אם רק לא ביבי, כי יאיר ממש לא שונה ממנו. חיבור מאבקים הוא התקווה שלנו, והוא מה שיביא לקריסה של המשטר. יש לנו אמירה מאוד ברורה להגיד, אנחנו נעמוד איתנים, כי המחיר, ואנחנו יודעים שיש מחיר, אנחנו יודעות שיש מחיר לעמידה הזו שלנו, ואנחנו מוכנות ומוכנים לשלם את המחיר למען שלום. הרי ממילא, ממילא משלמים מחיר. כי איפה שיש מאבק, יש גם תקווה. שמי דליה חלבי, אני מנכ"לית של ארגון דירסת, המרכז הערבי למשפט ומדיניות. אנחנו יושבים בנצרת, אנחנו פועלים מטבע הדברים על כל הנושא של חיזוק והעצמת החברה הערבית, דרך מחקרים יישומיים ודרך ניסיון לשנות מדיניות ולשנות המציאות בקרב מקבלי החלטות. יש לי שתי הערות ככה פותחות, ואז אני ברשותכם אקריא את מה שכתבתי. אני מאוד מאמינה ששותפות או שיח או דיאלוג יכול להתקיים אך ורק בין שתי זהויות חזקות. ולכן אני חושבת אחת הסיבות למה כל תעשיית הדוקי או תעשיית הארגונים המשותפים היא לא צלחה עד עכשיו. ומטבע הדברים זה אומר שהארגונים או ארגוני החברה האזרחית הם בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, הם מכווני עשייה אל תוך החברה עצמה, מפני שאנחנו יכולים אך ורק לחזק את עצמנו כדי באמת שנוכל באיזשהו שלב לקיים דיאלוג עם האחר ודיאלוג עם המדינה. זה דבר אחד. הדבר השני, אני חושבת גם שבתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, חלה הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה ומהותית, שזה בעקבות שקרתה בעקבות תהליכי אוסלו ובעקבות האמירה החד משמעית שהעניינים של הפלסטינים אזרחי ישראל הם עניין פנים מדיני שהוא שייך כביכול למדינה, וזו הייתה אמירה מפי המנהיגות הפלסטינית אש"ף, וזה משהו שהביא אני חושבת לסוג של אני לא יודעת אם זה התעוררות, אבל זה סוג של שיח שהתפתח בעקבות תהליכי אוסלו או הסכמי אוסלו בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, לאן פנינו מועדות, מה אנחנו רוצים, איך אנחנו מגדירים גם את היחסים שלנו עם המדינה ועם הממשלות של מדינות ישראל, לאן פנינו מועדות כקבוצת מיעוט שהיא חיה בתוך מדינת ישראל. ולכן אני חושבת שזה גם שיח שהתעורר בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, וזה הוליד עם הזמן את מה שנקרא מסמכי החזון של הפלסטינים במדינת ישראל ב-2006, שזה באמת סיפור ששווה להתעכב עליו, אבל לא פה. אז אני אנסה באמת להתייחס מה מאפיין את השותפות הקיימות היום. להערכתי ישנה נסיגה משמעותית בשיח שמתקיים היום בין יהודים וערבים במסגרות המשותפות הקיימות או בהתארגנויות לקראת יצירת שותפויות.
הדבר לא נובע להערכתי רק מאווירה אחורה ושיח השנאה והשיסוי ומדיניות גזענית, אלא משחיקת רעיון השותפות עצמו. נקודת השבר העיקרית התרחשה בעקבות אירועי אוקטובר 2000, שדוברה גם פה. לפי ועדת אור, אירועי אוקטובר פגעו ביחסי יהודים וערבים, הרחיבו את השסע, הביאו לצמצום המגעים בין החברות והגבירו את החשדנות והעוינות. תהליך זה המתואר כאן לא פסח על ארגוני החברה האזרחית המשותפים ליהודים וערבים לרבות ארגוני השלום. יהודים וערבים ניתפו מגע תחילה מתוך הלם ופחד, ואז מתוך כעס או מסקנה שהפעילות והעשייה המשותפת כשלה ברגע המכריע. אירועי אוקטובר שקפו עד כמה השותפויות שנבנו אינן שותפויות אמת, אלא השתקפות של המציאות הקיימת, שבה ישנו צד חזק, דומיננטי, הגמוני, המייצר ויוזם הקמת מסגרות שלכאורה מקיימות שותפות המושתתת על יחסים שוויוניים בין שתי הקבוצות, ומנסה לקדם סוג של תודעה כוזבת, לפי דעתי, שיש אפשרויות של שותפות במסגרת הקיימת. רק סקירה של הארגונים המשותפים הקיימים, ואני מצטערת שאני כאילו נשמעת מאוד פסימית, אבל אני חושבת שחלק מהתהליך השינוי באמת מתחיל מביקורת עצמית על הארגונים עצמם. כאילו רק להסתכל על הארגונים הקיימים היום וגם להסתכל על החדר הזה ולמה ערבים או פלסטינים אינם נמצאים פה, באמת המציאות המציאות הזאת כאילו שבה ארגונים אלה נוצרו ביוזמה יהודית, מתנהלים לרוב על ידי הנהלה יהודית, ממומנים על ידי כסף יהודים ושומרים על הגמוניה יהודית. הם מבטאים לרוב אינטרסים או מניעים מובהקים, כמו קיומה של מדינה יהודית ודמוקרטית, חרדה לדימויה בעולם של המדינה היהודית, טיהור המצפון וניסיון לפתור את הדיסוננס שבו הם חיים. מצד אחד אני בן אדם ליברלי, אני בעד זכויות, אבל מצד שני אני מדכא, אני שולט בקרקעות, אני מעלים עין ולא רוצה לראות מה קורה מעבר לקו הירוק ומה קורה בתוך היישובים הערבים. ארגונים אלה פועלים לרוב מתוך פרדיגמת שיח הזכויות. ומה אומרת פרדיגמה זו? אנו, הכוונה לארגונים והפעילים, נמצאים פה מכורח הנסיבות, לא מתוך בחירה. כאשר הנחת היסוד גורסת, כמובן שהאחר הוא הגיהנום. היחסים בינינו מושתתים על היררכיה מבנית. הדיון בין שני הצדדים הוא בין תובע ונתבע. הוא מתרחש באמצעות החוק, המקומי או הבינלאומי. כאשר האחד תובע את זכותו שהיא חובתו של האחר. מטרת השותפות או הדיון או השיח, אם כן, היא מימוש אינטרסים. שזה גם עלה פה, שיש לנו אינטרס משותף, בואו ככה נחבור ביחד ונממש את האינטרס המשותף. אבל, אני אומרת, שיח הזכויות אינו מאתגר את הזהות. אלא ההפך, מטרתו הלא מוצהרת היא לשמר את הזהות. הוא מניח שהזהות היא סטטית, ועל כן יש לגדרה, לעשות גדרות, וליצור עבורה טריטוריות נפרדות. וזה גם עלה, אנחנו פה, הם שם. הוא מניח שיש אמת אחת, ושמול כל זכות עומדת חובה. הדבר קורה כחלק מהמורשת המכבידה של רעיון ההפרדה הטריטוריאלית והדמוגרפית שבתוכנית החלוקה. אז מהם התנאים ההכרחיים ליצירת שותפות אמיתית? אל מול שיח הזכויות אני רוצה להציע דווקא את שיח הזהות. אם שיח הזכויות גורס שהאחר הוא הגיהנום, בשיח הזהות האחר הוא תנאי הכרחי למימוש האני.
ועל כן התארגנות למען שינוי המצב הקיים, החברתי, הכלכלי והפוליטי, איננה יכולה להתממש לפי דעתי מבלי שותפות אמיתית בין יהודים וערבים בארץ. שיח זהות מושתת על דיאלוג בין שותפים שווים, יחסים סימטריים, ישירים, בלתי אמצעיים, פנים אל פנים, רב-ממדיות בתפיסת האחר, שיח שבו המשוחח רואה גם את זולתו. מה מטרת השותפות? הבניית משמעות משותפת, וזה מחייב תהליך שבו בודקים אילו ערכים משותפים עומדים בבסיס השותפות. כל שותפות שאיננה בנויה על סט של ערכים משותפים, ואשר איננה דנה ומגדירה את הראוי, איננה יכולה לעמוד במבחן הזמן או ההתרחשויות. קרי, כאילו שיח הזה של האינטרסים, אני חושבת שזה שיח שהוא לא יכול לעמוד במבחן הזמן. שותפות שבנויה אך ורק על אינטרסים משותפים, היא שותפות חלשה שאיננה יכולה להחזיק מעמד לטווח הארוך, וזה מה שקרה בעקבות אירועי אוקטובר או בעיתות הסלמה ואירועים מלחמתיים, כמו למשל מלחמת לבנון השנייה או המתקפה על עזה. שיח הזהות הוא שיח המאתגר את הזהות ומאפשר טרנספורמציה. הוא מניח שהזהות היא מובילית ודינמית. הוא מאפשר פריצת גדרות של הזהות וסיפוח חלקים מהזהות השכינה. הוא מייצר אינטימיות ותחושה של שייכות הדדית. הדיון מתרחב מעבר לשיח של זכויות וחובות, ומאפשר ריבוי של אמיתות ונרטיבים ראויים בלבד. ארגוני החברה האזרחית עומדים היום בפני אתגרים רבים. בראש ובראשונה הם מתמודדים עם ניסיון בוטה ואלים מצד רשויות השלטון לדחוק אותם לשוליים כדי להגביל את פעילותם. הדבר נעשה במסגרת מסע הדלגיטימציה שהממשלה עושה לכל מוקדי ההתנגדות למדיניות שלה. דווקא במציאות זו ואל מול הניסיון להגביל את הפעילות שלהם, אופי ומהות עשייתם חייבת להמשיך לקרוא תיגר על השלטון ומוסדותיו. מאבק זה איננו יכול להיות ללא שותפות מלאה עם החברה הפלסטינית בישראל. שותפות זו אפשרית בהחלט אם שני הצדדים יגלו נכונות ורצון. בדרך כלל חיים משותפים בין קהילות, לאומים או קבוצות לא קורות מעצמן. צריך פעולה יזומה המפתחת תנאים לקיומם. בזמן שהממשלה המכהנת בישראל היום עושה את המוות לרעיון החיים המשותפים, המשימה מוטלת על כתפי ארגוני השלום. הצעתי כאן לא להתעכב בשאלות כמו מהי תוכנית השלום הראויה, אלא בשאלה יותר מהותית, והיא איך בונים חיים משותפים ואיך יוצרים תנאים ההולמים רעיון זה. בזמן שהממשלה מחלה כל חלקה טובה של שותפות ושל סיכוי לחיים בצוותא, על ארגוני השלום לבחון אסטרטגיות פעולה חדשות. אחת מהן אני מציעה כאן, לא להסתפק בחתירה אחרי הפתרון המיוחל, אלא לפתח את שיח הפיוס ההיסטורי בין שני העמים. שיח זה יאפשר מנעד רחב של אפשרויות. ראוי לציין בסוף שהנחת היסוד בבסיס רעיון הפיוס היא המעבר מהדיבור נגזר עלינו לחיות יחד, אל אנו רוצים לחיות יחד, חיים משותפים ומוכנים לעשות את הכל כדי ליצור את התנאים לכך. תפקידן של ארגוני השלום, אם כן, ליצור תנאים לחיים משותפים מרצון. תודה. השיר הזה נקרא חיה. אני יכולה גם להקדיש אותו לרחל? אני גוועת
כדי להיחלץ עליי ללעוס את רגלי. אני מורעבת כל הזמן. במקום לומר את הדבר הבהיר, הדק מכל דק, עליי להתפתם בו. את הדבר הדק אומרות תמיד האיילות שקופות הגב, וההמיה העדינה עולה מתוך מאי, לא מהלב. כדי לשבור את הרעב, עליי להתחזות לחלב, להתהלך בודדה ולהטעות את החיות. אוי לרגלי הלכודה עכשיו, אני גוועת ברעב. פעם בשבע מאות שנה באה איילה כמוך, טובת עיניים, מהירה בלי הפסקה. אני לועסת את בשרה במשך חודשים, בטני ריקה. הייאוש לא יהרוג אותי כי לא יהיה לו אומץ. בכל פעם שעורפים לי ראש גדל לי הישבן. הפצע בכרסי נפתח ומתאחה. חיה שעירה מכרסמת מבטן לגב. לפעמים אני חושבת שעמות מאהבה. מה שמזכיר לי, אני מתה מרעב. ערב יום הזיכרון. את מי אני זוכרת הערב מתחת לפנס, בצד, עומדת בין קהל כמו בעלת מום? למה באתי בין דגלים וחצוצרות, חריקות ורשרושים, חמדת הגבורה ומסירות הנפש? ישראל של מראית פני הדברים. נדמה היה שהפשיר הכל מרוב ימים ושנים, אבל הערב רק אוזלת היד שלי, לנוכח הוריי וליבם החבוט. צופרת הארץ וצופרת שלוותה וצופרים מכל עבר מתים צעירים בחיוכיהם המצולמים ואיש אינו חש שובע. אמרתי לך עכשיו נלך, בלי היסוס. עם המבוכה שלנו חמקנו לאורך שבילים חשוכים וידענו שאין לכל זה חשיבות.